זה שיר שאני שיר רוצה לשמוע בדרכה. זה מוזמן במיוחד הדבר הזה. ציוט הציפורים היה ממש בו. זה שיר על הזריחה. זה שיר על הזריחה. יפה מאוד. דייוויד בלאו והבד בנד, כפי שתכונו. תודה רבה לכם. תודה רבה. ממש תודה. טוב, אנחנו שמחים לפתוח איתכם את הבוקר, זה משהו שאנחנו מתרגשים לעשות. ממש מתרגשים ושמחים. בואו נציג אתכם. אתם קמתם במיוחד או שאתם בעצם לא ישנתם והגעתם? אני לא ישן. באמת, אני כאן מימי אלילס, אתה לא זוכר? אני לא כאן. מקום המדינה. אז כן, רגע, אני בחייב לדבר על המיקרופונים. נכון, יש לכם, כן. רגע, יונתן, ואני חייב לשים תנאה באוזן. יונתן, זה אורי, וזאת טליה בוס. אני טליה בוס. טליה בוס? טליה בוס. ויונתן בוס. אני יונתן בוס. כל החיים שקרות למיקרופון. אני מצטערת. זה יונתן בוס ואני טליה בוס. אוקיי. היום יום שבת. היום אתם לא הולכים לעבודה. האם אתם שמחים על זה? אני שמח על זה. אתה אורי? אני מבסוט. חול פסח, אז אין עבודה. אתה לא עובד בחול המועד? לא, לקחתי חופש. באמת? לקחת חופש. במיוחד. לגדל את הילדה. ונגיד שאתה לא בחופש, מה אז קורה? אני עובד בחברת IBM. IBM, זה טוב. IBM, רפרזנט. כבוד. חברה טובה. תניה, איפה את עובדת? אני ארט דירקטורית בחברת משחקים. מה אתם? אז אתם כאילו אנשים רציניים? רגע, את מתכנתת משחקים? אני לא מתכנתת, אני עושה את האר. מתכננת? עושה להם את היופי? מה למשל? משתדלת. נכון, ספרי לנו על משחק. זה נוח. תעשה לך, בוא תחזיק לה את המיקרופון. זה משחקים כאלה, זה לא מלחמה ואלימות, זה פוקר ושח ודמקה. אנחנו ביקשנו מלחמה ואלימות. לא, לא, אני יושבת פה עם פונצ'ו וטרמוס. אנחנו נגד מלחמה ואלימות. זה אלימות מנטלית שהורגת אותך לאט לאט. אלימות מנטלית? כן, לאט לאט אתה משחק הרבה, זה מתאים לך טעים במוח. את צריכה לשחק הרבה בשביל העבודה הזאת? לא. את לא משחקת בכלל? בשעות הפנאי. אוקיי. ויונתן, אתה מעצבת ערים, נכון? נכון. אז בעצם כולכם יושבים כל היום מול מסך. אתם חוששים שזה יגרום לכם, נגיד, לדילול של זרע, לא במקרה שלך, טניה? אני מרגיש הידלדלות מסוימת בזרע שלי. איך זה מרגיש בדיוק? זה לא נעים, מה אני אגיד לך? כאילו... אבל זה שווה את הפרנסה, זה שווה את הפרנסה, זה בסופו של דבר... כן, כאילו, אני מתנחם ב... המון כסף, שאתה מוכיח. באמבט חלב מדי פעם. אמבט חלב? כן. בסיפרת לי שאתה עושה אמבט חלב. עושה אמבט חלב ו... למה? נשמע לי נורא כיף. אני מנגנת עם הבן אדם הזה. כן, זה... אז זה הזמן לשאול אותו עוד שאלות שלא יודעת, אם את רוצה... כן. בוא נפתח את זה. חלב, דילול זרע, אני לא יודעת לאיפה זאת יכולה להגיע. נראה לי שאתם כבר לא תנגנו ביחד. רגע, גם את קצרת רואי, טליה? אתם מדשות כרגע? לא, למה את אומרת את זה? לא, סתם, אני מנסה לבדוק את הנזקים. אני מנסה לבחון את הנזקים שיש לעבודה של האנשים. זה אולפן שקוף, אז... נכון. טוב, להקת פיצה, אתם קיימים כבר בעצם די הרבה זמן, נכון? נכון. שזה אומר כמה? מאז... תנו לו את הכבוד, יש לו מיקרופונים. לא, ועוד מיקרופונים, מכל ישראל. כן, זה מסיבת עיתונאים. מאיזה שנה? 2005 בערך. זה די הרבה זמן למושגים של אינדי ישראלי. כן. ועברתם כמה וכמה גלגולים, נכון? כן, היינו בהתחלה עם אלון קספי, שאת... אלון קספי שיושב בניו יורק וכרגע ודאי צופה בנו בשידור חי. בטוח. זה השעות שלהם. הוא לא צופה בנו, מן, מן, מן. ואז אלון עזב בניו יורק. נכון. עם אסף טאג'ר אחרי זה. אסי טאג'ר, מקטאמין. ואקסליון טיימר. ואקסליון טיימר. אבל לא אספר כל מה שאסי עושה עכשיו למען השם. ואחרי זה יונתן הגיע אלינו. נכון. ואיך אתם מרוצים ממנו? הוא נחמד לאללה, לא? מאוד. מאוד עסוק. נגיד לך, אנחנו ניגענו פה לפני יומיים, באמת, להקת מאמנו שנבאה לנגן פה לפני מאמן, אנחנו יוצאים בדרך לאוטו, עוצרים אותו סתם שני נוודים, אומרים לו, היי, בסיסט, אנחנו צריכים בסיסט, הבנה פשוט עוצר ונותן להם את הטלפון שלו. ומה התפתח מאז? ומה התפתח מאז? יש לי לב רחב וזרע דליל. אולי נראה מה מוציא בזה של הזמן. אולי גם אתה מסתם את הטלפון שלך כבר, מותה הזדמנות, זה נשמע כל כך מפתה. השני נוודים התקשרו אליך באמת להזמין אותך? כן, הם התקשרו. לא, ואני רוצה לצאת וקריאה על הנוודים. זה לא יפה, הם לא התקשרו עדיין. הנוודים אמרו שהם מושפעים מסאונד גארדן. יום, אתה שונא את זה. ואתה, לא? היו נוודים מהזן המשובח ביותר. אני לא כל כך אוהב את סאונד גארדן. יכול להיות שאתה תשפיע עליהם בצורה שונה, אתה מבין? אולי אתה תוציא אותם מהעניין הזה של סאונד גארדן, וכך יצא מהם אולי משהו טוב בעתיד. כל כך שהם יתקשרו, אז אני בונה. אני קופץ קדימה. מה זה? על זה אני בונה, כן. אתה בונה. להציל אותם מהדבר הזה שנקרא סאונד גארדן. כן. טוב, אז יאללה, שיתקשרו גם הזמנים לבוא. אני רוצה לשאול רגע את אורי, מה התכנון לחול המועד? במיקרופון.
מה תעשו, המשפחה? מה עושה המשפחה בישראל? אתה בעצם אדם בעל משפחה, אולי היחיד פה שיש לו משפחה. אנחנו רוצים לדעת מה עושים. ילדים, זה מה שאני מתכוון. כן, משפחה שאינה עומדת מהגב ונותנת לו את כמה שאריות מהחג. משפחה קדימה. עושים, קמים בבוקר. כן. מכינים ארוחת בוקר. מרתק. אנחנו מושכים את הזמן עד כמה? 8? לא, הם עוד אמרו שהם לא רוצים לדבר הרבה. אמרו שהשיחות הן נורא נורא מוזיקליות, אנחנו מנסים לפתח את זה לעוד נושאים. אתה ממליץ על כל העניין הזה של המשפחה? כן. אוקיי. בוא נה, היא ילדה, נכון? ילדה. ילדה שלהם הייתה באינדי נגב בגיל שבועיים, לדעתי. וואו. נכון, בת כמה הייתה הפעם הראשונה? לא, הייתה חצי שנה. היא נראתה בת שבועיים, קטנה לגילה. הייתה בת חצי. כן, טוב, זה זמן טוב להתחיל לקבל דיסטורטים. איזה מוזיקה זה? אז משמיעים לה בבית בתור הילדה? על מה בעצם היא תגדל? הכל, תאמת שאין הרבה זמן למוזיקה בבית. זה כאילו... אינטנסיבי, כשיש ילדים. זה הכל, אחי, זה הכל טפטפטו. אני רוצה לבאס בדיוק. דיג דיג דוג. אני טפטפטו. מה, דאצה וכאלה, כל ה... זה? כן, אני שומעת ממש קצת מוזיקה. ביץ' בויז. אני אוהבת ביץ' בויז? מאוד. כן? פט סאונדס. אלבום החביב עליה. ופיץ, כמובן. יפה. אני עכשיו רוצה לתת את הזריחה המשגעת כדי להודות לכל הצוות שכאן באולפן,